בהחלט לא קלה. בחרנו בסרט אני רוצה להודות לכל הצוות שלנו,
טוב, תמיד אתה רוצה את שלוש... תמיד מראש. אני באמת רוצה להגיד קצת תודה רבה. אני חושב שהעבודה זה עבודה באמת איכותית. דברים שאנחנו לא נתקלים ביום-יום. אני חושב שאחד הדברים היפים, למרות שהיו משברים וזה טבעי, תמיד הסתכלתי על הדברים בצורה מוגרת, בלי אגו. מישהו תמיד תפס את ההגה. ואני זוכר כל הזמן המשפטים שלכם, אל תדאג, יהיה בסדר, זה יסתדר, נמצא פתרון. גם בשלב העריכה שהיה שם איזשהו שלב שאמרתי, וואלה, מה קורה פה? אל תדאג, אנחנו מקצוענים, יהיה בסדר. אז באמת כל הכבוד, אני אלך לדבר.